בשלב זה אני רוצה לדבר איתכם על הגנות פיזיות שאנחנו יכולים ליישם במערכות הידרופוניקה. לפני שאני אתחיל לדבר על הגנות פיזיות, חשוב לי לציין שוב, חובה לשמור את המערכת נקייה. מה הקשר בין ניקיון לבין הגנה מפני מזיקים? הוא מאוד ישיר. כל לכלוך, כל אבק, כל צמח שמת, לא משנה אם זה על הרשתות שתכף אני אדבר או על המערכות עצמן, הוא מקור, הוא גרעין שעליו עלולים להתפתח אחר כך מחלות. כל חומר אורגני עלול להפוך להיות מקור למחלות, למזיקים, ואחד בא על גבי השני. תמיד רואים את זה. איך מתחיל עובש ועליו פתאום מתחילות לבוא כנימות או מתחילים לבוא מזיקים אחרים, אחד בא יחד עם השני. אז דבר ראשון חשוב מאוד להקפיד על הניקיון. ועכשיו אני יכול להתחיל לדבר איתכם גם כן על הגנות פיזיות. אז דבר ראשון, הגנה פיזית, אנחנו יכולים לשים רשת, אנחנו יכולים לגדל בתוך בתי רשת, אם זה בתוך חממות או אם זה בתוך רשתות. רשתות יכולות להיות לדוגמה רשת 50 מש. אני יכול לבנות לי ביתן מעץ, ממתכת, או לקנות אחד מוכן ולשים עליו רשת 50 מש. רשת 50 מש מגנה מרוב המזיקים המעופפים שדיברנו קודם. היא תגן מפני כנימות, היא תגן מפני מזיקים אחרים, אבל צריך לדאוג שבאמת הבית רשת הזה יהיה לדוגמה עם שתי דלתות, עם דלתות כפולות, כך שהמזיקים לא יוכלו פשוט להיכנס פנימה ברגע שפותחים דלת אחת. צריך לוודא שהרשתות נקיות, שמעוברר בפנים, שהצמחים לא נפגעים מהחום. צריך לוודא שיש רשתות צל, כל מה שקשור לגידול מסביב, מאוד חשוב להקפיד בתוך בתי צמיחה. אבל בהחלט בית צמיחה עם רשתות יגן לנו מפני עורבים וציפורים, מפני מעופפים, מפני כל החרקים, מפני פרפרים, מפני כנימות. כל אלו רוב המזיקים המעופפים, בית רשת יגן, אבל כמו שאמרתי קודם, צריך להקפיד שהם לא ייכנסו מתוך הדלת. הדרך השנייה שאנחנו יכולים להגן בצורה פיזית, רוב האנשים לא יוכלו להגן ולבנות ממש בית רשת, אבל כן יוכלו לשים כל מיני הגנות שונות ומשונות מסביב למערכת. אחת מהדוגמאות היא מדבקות צהובות. מדבקות הצהובות תולים אותם בסביבת המערכת, בדרך כלל מעל, כדי שלא אנשים ולא בעלי חיים יתפסו, שלא אמורים להתאפס עליהם יתפסו, ויש כאלו שיש להם ריח או שנמשכים לצבע עצמם. לדוגמה, מדבקות צהובות הם נגד זבובונים לבנים ונגד כל מיני מעופפים שונים, ומדבקות כחולות הם נגד טריפסים, נמשכים לשם הטריפסים. יש חומר שנקרא אמריליו, שמורחים אותו על גבי המדבקות הצהובות, או יש כל מיני חומרים שונים. זה ספציפית אחד שאנחנו משתמשים בו גם בחקלאות מסחרית, והחרקים נמשכים לשם ונדבקים. זה עובד וזה לגמרי עוזר בגידול ומונע חלק נכבד מהמזיקים. דבר נוסף שאנחנו יכולים להשתמש בו זה כל המחשמלים. מה הכוונה? מחשמלים נגד, בדרך כלל משתמשים בהם נגד יתושים, אבל באותה מידה אפשר לתלות אחד ליד המערכת ההידרופונית והוא יפגע גם כן בכל המעופפים האחרים שימשכו לאור הסגול ויפגעו שם. זו שיטה שהיא מאוד פשוטה, זו חסכונית בחשמל ויעילה מאוד. אגב, כל מה שקשור למדבקות צהובות ניתן ליישם גם כן כאשר מגדלים על גבי שולחן, אז אפשר להדביק על הרגליים של השולחן, דוגמה יש לי מערכת NFT או מערכת לא משנה גידול במצע מנותק, אני יכול לשים על השולחן את המדבקות הצהובות על הרגליים, וכך למנוע מנמלים שירצו לטפס לי או מחלזונות או מחשופיות, זה ימנע מהם את היכולת לטפס. נקודה שהשתמשנו בה במשך שנים והיא עובדת לגמרי. יש לנו מלכודות ריח. מלכודות ריח זה משהו שניתן גם כן להשתמש בו, יש מזיקים מסוימים וזבובים מסוימים שעלולים לפגוע לי בצמחים והם ימשכו למלכודות ריח האלה, זה משהו שפשוט ליישום אפשר או לייצר אותו בעצמכם או לקנות מוכן. אגב, אני אוסיף לסרטון הזה עוד איזשהו מסמך שמרחיב על הגנות פיזיות וכיצד ניתן ליישם אותם. מעבר לזה חשוב לי מאוד, ואני מכניס את זה כן מהגנות הפיזיות, כל מה שקשור לחמצון של המים, לעברור של הסביבה, כל הדברים האלה הם גם כחלק מהמניעה, אבל גם חלק מההגנות הפיזיות, ואחד הדברים שניתן לעשות כדי להגן מפני מחלות שורשים, כמו פיטיום במים, זה להוסיף
עוד חמצניות, או להוסיף אפילו אוזון למים. מה הכוונה אוזון? ניתן להזמין מכשיר קטן, הוא נראה כמו מפוח אוויר, רק שבמקום לשחרר אוויר הוא משחרר אוזון, O3, ויוצר חמצון למים בצורה כזאת שפוגעת בפטריה בצורה יוצאת דופן. ממש יכול לעזור. בדרך כלל לא נשתמש בזה במערכות שהן ביתיות, אבל כן במסחריות, בהחלט זה יכול להיות משהו שהוא רלוונטי. אם כבר דיברתי על הפיטיום ועל טיפול בו, אחד מהטיפולים הכי חשובים בפיטיום זה להוריד, אם אני רואה שהמערכת נפגעה לי, להוריד את ה-EC, את המוליכות החשמלית, מתחת ל-1500, להעלות את ה-pH לכיוון ה7, ואז אנחנו נראה שהמחלה נעצרת. לאו דווקא היא תיעלם לגמרי, אבל היא בהחלט תיעצר. במקרה כזה אני יכול להתחיל לרסס את הדשן ההידרופוני, ולהזין אותו דרך ההלווה. הצמח יודע לקלוט את הנוטריאנטים גם דרך ההלווה. אחד מהעניינים שקוראים זה שלמעשה השורש הופך להיות רגיש, גם בגלל שהחום עולה, החמצן יורד, וסביבת בית השורשים הופכת להיות יותר חשופה ויותר רגישה למפגעים דוגמת הפטריה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו יכולים להעלות את להוריד את ה-EC, אני מוריד את ה-EC, אני מוריד את אחוז החנקן, השורשים פחות נפגעים, ואני מעלה את ה-pH, ואז הפטריה, אמנם יש לי שם אחוז חמצן נמוך, כמו שציינתי מקודם, אבל היא בדרך כלל משגשגת איפה שיש לי חנקן גבוה. אז אני אבצע את הפעולות האלו, ואני אמנע מהפטריה.